ברוכים הבאים, פרשת ויצא, הפרשה לשבוע הזה. נכון, אנחנו אומרים את זה תמיד, אבל תמיד פרשת השבוע הכי מתאימה לשבוע הזה. אז נתחיל בהיכרות בסיסית איתה וגם עם עצמנו לאור הפרשה. זוהי הפרשה השביעית בספר בראשית, אנחנו מתקדמים בספר בחומש הראשון. הפרשה הזו עוסקת ביעקב אבינו, הוא יוצא מארץ ישראל לחרן, עד שהוא חוזר לארץ. כל התקופה הזאת של החוצה ובחזרה היא בפרשה. העלילה כוללת את חלום יעקב בהתחלה, סולם יעקב המפורסם, את העבודה שלו, שנים ארוכות כרועה צאן, את הנישואים לרחל וללאה, את הולדת כל הילדים השבטים של עם ישראל, ואת הבריחה מלבן הרשע בחזרה לארץ. בואו נצא עם יעקב, שנותן לנו מעין מדריך כזה, איך לצאת אל העולם. ויצא יעקב, הוא יוצא מאזור הנוחות שלו, מארץ ישראל, מבאר שבע. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, הוא הולך למקום הרבה פחות נעים, רוחני וביתי מבאר שבע, מקום של רשע ושל שחיתות, עוד נראה עד כמה. בעצם, השאלה שאדם שואל את עצמו, כשהוא יוצא אל העולם שבחוץ, יוצא מהבית, אפילו ליום רגיל של עבודה, ובטח מישהו כמו יעקב אבינו, האם אני בורח או בוחר? האם אני בתפקיד, בשליחות, או שאני נאלץ וכפוי וככה לעשות את הדברים האלה? ילדים מבית הספר נתיבות שלמה בירושלים, הדגישו השבוע בדיוק את הנקודה הזו על הפרשה. האם אתה קורבן או האם אתה שליח? באיזה גישה אתה יוצא, ויצא יעקב, פרשת ויצא? באיזה גישה אנחנו יוצאים אל העולם? ביום בהיר אחד, יעקב אבינו נופל למציאות חדשה. הוא נאלץ לברוח מאח שלו, שרוצה להרוג אותו. נמלט לחרן, אני וחסר כל. ללא ספק, מצב מפחיד, מייאש. אבל פרט אחד משנה את כל התמונה. קום לך פדנה ארם, וקח לך משם אישה מבנות לבן. רגע לפני, יצחק אבינו מטיל ליעקב בנו את השליחות. להעמיד את כלל ישראל. כעת, המסע הזה מקבל משמעות חדשה. נוסח בו אחריות. החיים מלאים בהפתעות. ושינויים לא שפויים. אבל תמיד צריך לזכור מהי השליחות שלנו בעולם. תודה להם, תודה ליעקב אבינו על השליחות, על הכיוון הזה. ומה קורה כשיוצאים לעולם? זה קצת מוזר, עוצרים לישון ולחלום? מתברר שכן, אי אפשר לצאת לדרך, אפילו חברה מסחרית, בלי תוכנית אסטרטגית, בלי חזון, בלי איזשהו כיוון ומטרה. ויחלום. יעקב אבינו, לפני שהוא יוצא לכל האתגרים, עוצר רגע להיזכר במהות. ויחלום. I have a dream, כן? יש לי חלום, הנאום אולי המפורסם ביותר. והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. אנחנו יוצאים לעולם הזה עם חלומות, איזה אדם אני רוצה להיות, איזה בן, בת זוג, איזה בן אדם. יעקב אבינו מזכיר לנו, קודם כל באמת לחלום, להסתכל גבוה ולחבר שמיים וארץ. הרי העולם הוא שוחק, והארץ, כן, הארציות, הגשמיות, מושכת, הוא הולך לעבוד שנים בתור רועה צאן, באזור של רמאים ושקרנים ומושחתים. יעקב מזכיר לנו מה החלום. הציור המפורסם, הרבה ילדים יביאו אותו השבוע מהגן או בית הספר, נראה אותו גם כאן. הציור המפורסם הזה של הסולם הופך לסוג של סמל בהיסטוריה שלנו. אפשר להגיע למעלה ואפשר לשאוף בין שמיים לארץ. הנה, נבקש מהגננת שלנו, הבמאי, להראות את הציור בכבוד. אז באמת, יש פה משהו, אני חושבת, שבמשך שנים נותן כוח לכל אחד מאיתנו. אנחנו לא חיים רק בציר שהוא בעולם הזה לרוחב, ימינה ושמאלה, כן? אנחנו חיים גם עם ציר שנקרא מהארץ לשמיים, ואנחנו מנסים לתפוס חתיכת שמיים ולהוריד אותה גם לארץ, לכאן אלינו. בחלום הזה יעקב מקבל הבטחות. הוא שומע הבטחות ממש שמימיות לשמירה, להצלחה, נבואות על מאות שנים קדימה, ואז פתאום הוא כבר לא אותו פליט בודד, הוא אבא של אומה שלמה. והיה זרעך כאפר הארץ, ככה אלוקים אומר לו בחלום. ופרצת, כן, המילה הזאת פריצה, מאפיינת את ספר בראשית. והיה זרעך כאפר הארץ, ופרצת, ימה וקדמה, צפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. ועוד הבטחה שם בהמשך, והנה אנוכי עמך, ומה קורה ושמרתיך בכל אשר תלך. בכל מקום שבעצם אתה תלך, אני אשיב אותך גם אל האדמה הזאת, אני לא אעזוב אותך. עד אשר עשיתי את אשר דיברתי לך. יעקב מקבל הבטחה נצחית של, הייתי אומרת, הבטחה שקשורה גם אלינו עד היום, לחזור לאדמה הזאת, לחיות פה מחדש, להיות כאן. המילה הזאת וישיבותיך היא לא רק תשובה פיזית, לא רק נחזור לפה, אלא גם נשוב לזהות שלנו, להזדהות עם אברהם, יצחק ויעקב, עם מי שאנחנו. מילים העתיקות האלה מלוות אותנו אלפי שנים, במובן מסוים אנחנו רואים תנועה כזאת, בעיקר אני חושבת בעולם, אנחנו הרבה פעמים מרוכזים בסיפור שלנו, הישראלי ובצדק, מפספסים את מה שקורה
תזוזות טקטוניות אצל האחים והאחיות שלנו בתפוצות, שמאז השביעי לעשירי, יש שם לתופעה הזאת, קוראים לזה יהודי השמיני לעשירי, יהודי השמיני לאוקטובר שחוזרים הביתה. הנה דוגמה קטנה כזאת, באוקראינה הרחוקה באודסה, בבית חבד המקומי, משפחת וולף, השליחים שם, ערכו ברית מילה לאנשים מבוגרים מאוד, אחד בן 30 פלוס, השני בן 70 פלוס, שביקשו, מה שלא עשו להם בגיל 8 ימים, לעשות עכשיו. ביקשו לקבל שמות עבריים, ושניהם קיבלו את השם צבי. באותו יום הובא למנוחות, השליח הרב צבי קוגן, שנרצח בדובאי, והם הרגישו איזשהו קשר של נשמות, והנה, זה חלק מהשיבותי הזה, הנה. ברוכתו אדינוי, קוירי סברים, אלוהינו ולאביסינו, קיים עשו איש הזה לא בבולים וביקור ישמו בישראל. ברוך צבי, בן? בן מירון. בן מירון. ישמחה ביהי צריכה לוצו, וסוגילים מביפלית, וכתו ישמחו ביחובים איכו, וסוגיל ולתכו, ונאמר, בואי ברור עלייך ברך מיס בייססס בדמוייך. בואי מלוך בדמייך חיים. בואי מלוך בדמייך חיים. חלק מהשיבותי הזה שמובטח לנו ליעקב בפרשה, שבסוף אנחנו נזכר מי אנחנו ומה אנחנו, וגם נחזור לפה. מה קורה כשיעקב מתעורר? ויקץ יעקב משנתו. אמרנו שוב, איך יוצאים לעולם? קודם כל, נותנים לעצמנו איזושהי תפיסת עולם, איזשהו כיוון. הוא מתעורר ואומר, זה דבר מפתיע. אכן, יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אלוקים נמצא איתך יעקב, גם כשאתה יוצא מארץ ישראל, וגם כשאתה יוצא עוד מעט לחרן ולעבודות צון של שנים, ביום ובלילה, בקור ובחום, הוא תמיד איתך. זאת הפתעה כזאת עבור יעקב אבינו. וכאן הוא מתחיל את המסע שלו, ויסע יעקב רגליו. עכשיו הגיע הזמן לצאת באמת לדרך. מתחילים. אבל הפרשה היא לא מתחילה בפסוק הזה. אחרת, כאילו, היינו מפספסים את כל מה שקרה עד עכשיו, זה נתן את הכיוון. ופיזית, ויסע יעקב רגליו, וילך ארצה בני קדם. מסבירים לנו הפרשנים שהוא כאילו הלב שלו נסע את הרגליים. כשאתה מתחזק, כשיש לך כיוון, הרגליים זה כבר לא העניין. אתה נוסע בכלילות את הרגליים מול האתגרים של המסע. יש משפט מפורסם, הוא מיוחס לניטשה, מי שיש לו איזה למה שלמענו הוא יחיה, יוכל לשאת כל איך. אתם מכירים את המשפט הזה בטח בעוד גרסאות. מי שיש לו למה יוכל לשאת כל איך. ויקטור פרנקל, ניצול השואה האגדי, גם היה מדבר על זה הרבה. כשיש משמעות, שיש כיוון, אז ויסע יעקב רגליו, קל לו יותר ללכת, והנה קורה דבר מדהים. יש עוד דבר שנותן לנו כוח. לא רק המפגש עם אלוקים בחלום, גם המפגש עם אישה, עם אישה אהובה, עם אישיות כמו רחל. זה פסוק מדהים בעיניי. והיא כאשר ראה יעקב את רחל, הוא מגיע לבאר, ויש שם אבן גדולה, מחכים להרבה מאוד אנשים, הרבה רועי צון שביחד יזיזו את האבן. אבל יעקב, והיא כאשר ראה יעקב את רחל, ויגש יעקב, ויגל את האבן מעל פי הבאר, והוא מתחיל להשקוט שם את הצון. זוכרים מה אמרנו לפני רגע? מי שיש לו למה יוכל לשאת כל איך. מי שרואה את רחל מצליח להזיז אבן ענקית, שבדרך כלל צריך כמה וכמה אנשים כדי להזיז אותה, כי היא כבדה. היא לא כבדה. כי הוא רואה את רחל. זה נותן כוחות. פגישה עם דמות כזאת נותנת כוחות. החלום נותן לו כוחות. והוא צריך הרבה כוח. מתחילות פה עכשיו שנים מאוד לא פשוטות. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. יעקב מבקש את ידה, בני המשפחה מבטיחים לו. הכל מתוכנן. 7 שנים של עבודה קשה כדי להתחתן איתה. וזה בעיניו כימים אחדים. העלילה היא הרבה יותר מסובכת. אני אגיד פה, אתם לא באמת חושבים שמי שמקשיב לנו 20 דקות, יודע את כל הפרשה. אנחנו משתדלים לטעום, לתת קצת משמעות ופירושים, אבל הפרשה הרבה יותר עמוקה, לא נצליח לדבר כאן עכשיו. על לבן שמרמה את יעקב, במקום לרחל, קודם אומר לו להתחתן עם לאה. על עוד שנים ארוכות, עד שהוא מתחתן, ואז הילדים שנולדים, אני רק נזכיר שנולדים בפרשה, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, דן, נפתלי, גד, אשר, יששכר, זבולון, גם יוסף, השבטים של עם ישראל. ונגיע אולי בנקודה אחת. שוב, יעקב בעצם מקים משפחה, הופך לאבא, הופך למחנך אותו, פליט, מסכן, אני בודד, הוא כבר ראש שבט שלם. נקודה שבאמת אי אפשר להתעלם ממנה, כי אנחנו נולדים. השם שלנו, יהודים, נולד בפרשה. כשלאה יולדת את בנה הרביעי, לאה אימנו, אומר לנו, הפסוק מסביר מדוע זה השם של הבן הרביעי. ותער עוד, ותלד בן, ותומר, אחרי ההיריון והלידה, הפעם עודה את השם. על כן קרא שמו יהודה.
שוב, על כל שבט פה אפשר להתעכב ולהסביר, על כל המהלכים וכל הדברים המרתקים שקורים בין האחיות רחל ולאה ובין... בואו נתמקד רגע רק ביהודה, יהודי. אנחנו צאצאיו, העם היהודי, ועל שם ההודיה. על שם זה שלאה אומרת, הפעם הודה את השם, קוראת לו יהודה, ואנחנו עד היום עם של, של מודים, חלק מהשורש של השם שלנו, זה ההודעה, זה הכרת הטוב. זה להגיד תודה, זה לא לקחת שום דבר כמובן מאלה ולדעת להודות. הרגעים הבאים, השבוע, בשיבה, לפני כמה שבועות כבר, בשיבה תל השומר, הם רגעים כאלה של הודעה ושל תודה. ארי שפיץ, הלוחם, מסכם תקופה, נפרד זמנית, הוא עוד ימשיך להגיע לשם, ואומר תודה ושוב תודה ושוב תודה ושוב תודה, הפעם הודה את השם, הנה. נתחיל ואגיד שתקופה של מאז הפציעה 9 חודשים, בתל השומר 7 חודשים, זה קשה כבר לסכם, זה תהליך ארוך שהוא כלול בו הרבה דברים. אני עדיין לא במצב לסכם אותו, אבל זה עוד מדרגה בדרך. התהליך פה הוא שני רבדים, הוא היה גם פיזי, שאת זה אתם רואים, שברוך השם אני עומד פה על הרגליים, וצריך לדבר ולתפקד בצורה מאוד גבוהה. וגם תהליך נפשי, שאותו לא תמיד רואים, ולא תמיד רואים מי היה חלק, ולא כולם מרגישים שהם היו חלק ממנו, אבל אין ספק שהיו הרבה אנשים שעזרו לתהליך הנפשי, ואני לא אגיד פה שם, כי אני לא אסיים, ואני בטוח אשכח אנשים, אז אני אגיד בצורה כללית, שא' כל מי שבשבעה חודשים האחרונים לבש מדים של שיבה, והיה חלק מהתהליך הזה, אם בצורה נגלית או בצורה פחות נגלית, זה מתחיל במנקים ומנקות, וזה ממשיך בכוח עזר ובמשנים, בריפוי בעיסוק ובפיזיותרפיה, והכוח שאחים לחיות המדהים והרופאים המדהימים. אם לא הזכרתי איזה מחלקה פה, אז גם אותם. בכל זאת, אני אזכיר ששני אנשים, אחד זה שי, ליוותה בתחום הריפוי בעיסוק, בסוף אני הגעתי לפה. הגעתי לפה לגמרי... בלי יכולת לעשות כמעט שום דבר, ואני הצלחתי לעשות את רוב מה שאני רוצה בעצמי, וזה הרבה בזכותך ובזכות הצוות של הליקוי בעיסוק שעומד מאחורייך, אז תודה רבה. גם רחלי ושרון, שאני מקווה שעוד נמשיך את התהליך. כל יום נפגשנו ועבדנו, ואין ספק שהעמידה על הרגליים זה לגמרי פת, וכמובן כל הפיזיותרפיה שנמצאת מאחורייך. אז תודה רבה לכם. בסופו של המדרגה הזאת, ויש עוד הרבה מדרגות בדרך. ודבר אחרון, כמובן להורים המדהימים ולמשפחה שלי. רבות דובר על כמה הם עזרו לי וכמה הם היו חלק מהתהליך הזה. ולעולם לא, אני לא אוכל להוקיר תודה כמו שצריך, אבל תמיד היו ותמיד יהיו. גם לכל מערך המתנדבים שמקיף ועוזר בהכל. תודה רבה לכולם, ולכל עם ישראל שמחזק כל הזמן. תודה לכולם. נראה לי שזהו, נתראה ביום ראשון, כן, נתראה לי. תודה לך, ארי. שמתם לב איך הוא מודה ומודה ומודה, וזה מעניין על פי ההלכה, המילה הראשונה שאומרים כשקמים בבוקר היא תודה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. 12 מילים שמשפט הפתיחה של היום, אבל מודה, קודם כל. אומרים על זה, we thank before we think. קודם כל מודה, קודם כל הודיה, תודה, יהודי. זה מתחיל מהפרשה, מהשם של יהודה, וזאת גישה לחיים. נמשיך עם הגישה הזו של יעקב, ושוב, הוא מלמד אותנו איך יוצאים לעולם. יעקב הוא עובד ישר. מספרים לנו פרשננו לאורך השנים. הבוס שלו לבן, מהמשפחה של רבקה ושל לאה, הוא רמאי. הוא לא רק מרמה בין רחל לבין לאה, גם אחר כך שכר על העבודה, כל מיני טריקים ושטיקים, אתה כל הזמן צריך להיות חשדן כשהטיפוס הזה בסביבה. יעקב, זה לא משנה אותו, גם אם הוא בסביבה של רשעים, הוא לא משתנה. הוא ממשיך להביא ברכה לאזור כולו, והוא ממשיך לשמור על מוסר עבודה יהודי. יש משמעות בפרנסה, בכלכלה, בעבודה שמתנהלת על פי הכללים, ויעקב הוא מופת בעניין הזה. הוא לא ייקח ויגזול מהבוס שלו, אפילו אם הבוס הוא מושחת, והוא יהיה עובד מצטיין בכל הפרמטרים, גם כשהתנאים משתנים. מוסר עבודה יהודי, אחריות כלכלית. במובן מסוים, יש הרבה יוזמות עכשיו של לצאת לצפון, למלונות בצפון, לבתי עסק, לקנות עד איפה שמותר ועד איפה שאפשר להתקהל, ובלי להיכנס ליישובים לפני שהתושבים עצם חזרו וככה שיקמו אותם בעצמם, ועדיין הרצון הזה לקנות מעסקים בעוטף, לעזור לאיפה שצריך.
אני חושבת שהווידאו הבא שנראה הוא גם דוגמה למוסר עבודה יהודי של תקומה. דפוס בערי הפך לסוג של סמל. אגב, זו לא פרסומת, כי כבר סולד אאוט. הם כבר ישלחו אתכם לבתי דפוס אחרים, לדעתי, אם תבקשו מהם עבודת דפוס. הם עשו בימים אלה כנס לקוחות. לכאורה, מה זה קשור לפרשת שבוע? כנס לקוחות של איזה בית דפוס. אבל יש הרבה מאוד קשר, כי זה על רוח ועל עוצמה. הנה, תראו בעצמכם. אני נרגשת, באמת אני נרגשת, לפתוח את היום הזה שיעסוק כולו בחיים שאחרי. החיים שאחרי השביעי באוקטובר, החיים שלנו מאותה שבת. לא נעסוק בשבר ובמחדלים, היום נעסוק בחזרה לחיים. חזרתו לפעילות של דפוס בערי, אחד מהסמלים הבולטים ביותר של בערי ושל התעשייה הקיבוצית. דפוס בערי מוקם ב-1950 והופך בתוך שנים ספורות למרכיב המרכזי בכלכלה הקיבוצית. הוא לא צריך לא רחמים ולא ממקום רק ציוני, זה נמצא תמיד בלב של כולנו. הוא פשוט ארגון עסקי מעולה שכולנו רוצים לעבוד איתו. דפוס בערי הוכיח, ובכלל החברה הישראלית בימיה הטובים הוכיחה, שכשאין לנו ברירה אנחנו ממש טובים. שום דבר לא ישבור את בערי, שום דבר לא ישבור את דפוס בערי, שום דבר לא ישבור אותנו. אנחנו הולכים לעשות תעשייה חדשה בנוסף לדפוס כקיבוץ, הולכים לנצל טוב יותר את המשאבים שלנו, את הקרקע, את האנרגיה, את המים. ההבנה שיש לנו תפקיד ויכולת להשפיע על החיים של עצמנו, על החיים של אחרים, היא מהממת. בהצלחה. יש עוד נקודה חשובה. יעקב מביא ברכה לכל האזור כולו, איפה שהוא נמצא. אנחנו רואים את זה בהיסטוריה. עוד מעט נגיע לפרשות של יוסף במצרים. יוסף נהיה מיד האחראי, הסגן של המלך, אפילו בבית הסוהר, הוא המנהל, הוא הבוס. הוא מביא ברכה איפה שהוא נמצא. וזה מסמל את המיעוט היהודי בגלות, מאז ומתמיד, בספרד ובפורטוגל, תחפשו משר האוצר של המלך, וגם בארצות הברית היום. הנה דוגמה כזו. מגיעים לסביבה זרה לגמרי, מנסים להביא לברכה. 2,000 מוסלמים חגגו בר מצווה לחרדי בניגריה? למה? עד היום, בני הכפר אטונדה בניגריה שבאפריקה נאלצו ללכת קילומטרים כדי לשתות מים נקיים. אבל בזכות ילד אחד בשם יוסי שהחליט להשקיע בהם את כספי הבר מצווה שלו, החיים שלהם השתנו לחיים. Today we are here to bring water to people in need, so we come with a big truck, we do a hole in the ground, a few meters, then we go till the water, and we make them pure water. יוסי גר בעצמו בניגריה כבר 10 שנים, כי ההורים שלו הם שליחי חב"ד במדינה. התושבים בכפר כל כך שמחו שהשמוע הגיע לכל האזור, וגם מכפרים אחרים הגיעו לחגוג עם יוסי. יוסי החליט לצבוע ולשפץ את בית הספר המקומי שלהם, כדי שלילדים כמו יהיה מקום נעים ללמוד. כי הוא אומר שהמשימה שלנו כיהודים היא להפיץ אור ומעשים טובים למען כולם. תעקבו לו תוכן ישראלי. אבל המטרה הסופית, מזל טוב ליוסי, היא לא להסתובב בחרן או בניגריה או במצרים או בארצות הברית. וכאן אנחנו מגיעים לפסוק לקראת סוף הפרשה, ויאמר השם אל יעקב, זוכרים את החלום? עוד פעם, עכשיו יצאת, רילוקיישן, עכשיו חוזרים. ויאמר השם אל יעקב, שוב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך ואהיה עמך. שוב זה ההבטחה הזאת, אני איתך, אתה לא לבד, באשר תלך, כל פעם זה אתגר אחר. פעם האתגר בחיים זה לצאת בודד מארץ ישראל. עכשיו, שהוא כבר אבא וראש שבט, איך אני חוזר לארץ ישראל? אהיה עמך, זה משפט מפתח, אני איתך, אבל בסוף אתה צריך לשוב, זאת תפיסת עולם. שמעתי הגדרה מעניינת, הרי מדברים הרבה על המילה קונספציה, זה כבר נהיה מאוס, הקונספציה. אחת הקונספציות שקרסו בדור הזה, זה הקונספציה הנוצרית. הכנסייה האמינה שהברית היא ברית ישנה, ויש ברית חדשה, ועם ישראל הוא בזוי, הוא לא, נגמר הסיפור הזה, הוא בטח לא יחזור לארץ שלו וימלא את הייעוד שלו. והנה זה משתנה, גם התפיסה הנוצרית בהרבה מקומות משתנה בהתאם. הקונספציה הזאת הייתה הקונספציה לא נכונה. אומר אלוקים ליעקב, אני איתך תמיד, בסוף תחזור לפה. כמה שזה ייקח אפילו 2,000 שנה, לא מחליפים קונספציה. אז הנה זה קורה, הוא מתחיל לחזור. ופה, שוב, זה לא פשוט. יעקב מתמודד עם לבן, מצד אחד עשיו שמנו הוא ברח, עכשיו הוא בורח מהצד השני מלבן. וישכם לבן בבוקר, וינשק לבנה ולבנותיו. ויברך אתם, וילך, וישוב לבן למקומו, כך נאמר לנו. כלומר, לבן נפרד מליעקב, אחרי שהוא בתחלה רודף אחריו, ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוקים. נסביר. המפגש בין יעקב ללבן, בתחלה הוא רדף אחריו, ויעקב ברח, והיה ביניהם איזשהו שיח, איזושהי ברית שהם קרתו כדי להיפרד.
זה לא ילך ביחד. תפיסת העולם של יעקב צריכה להתממש, עם כל הכבוד, לא עם הצון והבקר של לבן, ולא שם בחרן, בין כל הרועים השקרנים. הוא בא ובעצם לוקח בחזרה את כל השבטים, ואת רחל, ואת לאה בחזרה. במובן מסוים, שוב, אנחנו צריכים לא להתבלבל בגלות. זו פרשה שנתנה אלפי שנים השראה. להצטיין, להצליח, לשמור על הערכים, להיות ביחסים טובים, להיות עובדים טובים, להיות אורחים נדיבים וחיוביים, אבל בסופו של דבר לזכור מה הכיוון הכללי. אולי זה קשור גם לחינוך הילדים. אנחנו יודעים עד כמה ישראלים בחול ויהודים בחול לפעמים שואלים את עצמם שאלות סביב השאלה הזאת. יעקב חוזר עם כל השבטים כדי לחנך אותם בארץ ישראל, וכשהוא מגיע לארץ ישראל שוב, מה אמרנו? ויפגעו בו מלאכי אלוקים, שוב חלום, שוב חזון, שוב איזושהי תפיסה רוחנית שאני חוזר לארץ ישראל וצריך להיזכר מחדש מי אני ומה הערכים שלי. לזה נגיע בשבוע הבא. נראה לסיום את הסמל של יעקב אבינו. אנחנו כבר עם האבא השלישי. התחלנו עם אברהם. אברהם, הסמל שלו זה האוהל הפתוח לכל הכיוונים שיבואו האורחים, להכנסת אורחים באוהל של אברהם אבינו. המשכנו אל יצחק, הסמל שלו היה בארות. יצחק לא עזב את הארץ, זוכרים? הוא לא יצא למסעות, בלי לך לך. הוא חפר, כי גם יש ערך בלהישאר במקום, בלמצוא מים מתוקים, בלהשקיע בעומק, בפנימיות ולא בחיצוניות. ויעקב, הסולם שלו, הסמל שלו, הוא כבר הסולם הזה שמחבר שמיים וארץ, ושנזכה גם אנחנו, עם המסעות האלה של יעקב, עם חלומות ועם הבטחות, עם כוחות ועם ילדים, עם המוסריות והקדושה, שנזכה גם אנחנו להמשיך את המסע. שתהיה שבת שלום, המשך יבוא, יהיו עמנו בשבוע הבא, כשיעקב נכנס לארץ. להתראות. אוקיי. בכבוד. תודה.